מצליחות קטנים. צהריים טובים לכולם, קוראים לי גבי מוצקין, אני ראש מחלקת תיכון ולנר, ואחד התפקידים המעניינים והחשובים שלי זה לפתוח כנסים. אני נותן בערך 5-10 כנסים בשבוע, כל שבוע, ואז אני תמיד צריך למצוא משהו מיוחד להגיד, אבל פה זה לא קשה במיוחד. תביטו, אתם דנים היום בתקציב הממשלה החדשה. בעיה בתקציב זה הבעיה הבאה. אתם צריכים לחשוב לא מהם התשומות, אבל להתחיל לחשוב מהם ההוצאות הצודקות. זאת אומרת, מה בעצם אתם מצפים שממשלה תעשה? אם אתם חושבים שאין תפקיד לממשלה לקדם את השוויון החברתי או להתעסק במדיניות שעה, אז בהתאם אפשר להוריד את המיסים. ואם אתם חושבים את ההפך, אז אתם צריכים באיזשהו מקום להגיע למסקנה מאיפה יבואו התשומות. אבל אי אפשר לפתור את הבעיה של התשומות בלי לדעת מהם ההוצאות. וזאת השאלה הערכית הראשונה. עכשיו, לא כל דבר שיאמר פה, אני מסכים איתו, ואני שמח על כך וגאה בך. אני למשל לא כל כך מסכים בעניין של מס העיזבון, אני אומר זה בכל הזדמנות שיש לי. אבל יחד עם זה, אני חשוב מאוד שננהל שיחה נוקבת ומעמיקה בשאלה הזאת, ונעשה את זה לפחות 1-10 שנים, זה כבר 30 שנה שאין לנו מס עיזבון בארץ, וזה אומר, ואני בזמן הזה לא זוכר שעד הזמן האחרון ביותר התחילו אנשים לחשוב ברצינות, האם אולי הם רוצים להחזיר את מס העיזבון. השיחה הזאת חיונית, בגלל שרק דרך השיחה הזאת אנחנו נתפוס מהם הערכים שאנחנו מעוניינים להתקדם. אז אני מאחל לכם יום מעניין, ואל תשכחו שיש לנו, אתם לא שוכחים, אני מקווה שיש לנו, יהיה לנו ממשלה חדשה, או במוקדם או במאוחר, אולי לממשלה הזאת תהיה קצת השפעה בענייני התקציב. ולכן אני אשמח מאוד שנשמוע מאנשי היחידה לכלכלה, מה באמת נתחיל פה, ואני מאחל לכם צהריים נוקבים ומעניינים והשתתפות ערנית. תודה רבה. אוקיי, אז שומעים, כן? אז בחודשיים ליעקבים יהיו החלטות מאוד משמעותיות בתחום התקציב. סליחה, מה שמך בבקשה? שמי מישל סטרבצ'ינסקי, אני ראש התוכנית לכלכלה וחברה במכון ון-ליר, וכחלק מהמטרות של התוכנית אנחנו רואים לנכון שיהיה דיון באלטרנטיבות. כלומר, ההחלטות הן מאוד משמעותיות, אנחנו בנקודה מאוד מיוחדת, מנקודת מבט של החלטות פיסקליות, והמטרה העיקרית מבחינתנו היא להעמיד אלטרנטיבות ועד כמה שאנחנו יכולים לנתח אותם, כאשר אם נצליח במשימה הזאת, אנחנו רואים הצלחה בתור כלכלנים, למרות שלפעמים זה נראה שאנחנו ממליצים על דברים מסוימים, כשקוראים את החומר רואים שחלק ניכר מהמטרה הוא להעמיד אלטרנטיבות ולאפשר דיון באלטרנטיבות. Thank you.
Thank you.
Thank you.